טוב, שלום לכולם. שמי יונתן מצרי, אדריכל ממשרד אקוטקטורה אדריכלים, באר שבע. משרד שהוקם על ידי אדריכל מתי כונס, שעוד מעט יגיע גם, ירצה פה. לפני כמעט 40 שנה, אני חושב שמכירים את השם פה כמה חברים. המשרד שלנו באמת בעצם עוסק בעיקר בבנייה ירוקה, אבל בתכנון אדריכלות במגוון תחומים. ואני רוצה לדבר היום על אחד הפרויקטים שאנחנו כיום מתכננים בדימונה, שנקרא שכונת שומרי השלום, בעצם הכפר על שם בן עמי, מייסד הקהילה של קהילת העבריים, הישראלים העבריים בדימונה. אם אתם מכירים קצת, אני מניח שחלקכם לפחות שמעתם על הקהילה, זאת קהילה מאוד מעניינת, מאוד מיוחדת, עם אורח חיים מאוד ייחודי, שחיה בארץ כבר קרוב ל-40 שנה, אפשר להגיד, התמקמה בעיקר בדימונה, היום מונה כ-3,000 איש, מפוזרת גם בעוד כמה נקודות בארץ, בעיקר בנגב. היום הקהילה בעצם יושבת במחנה פליטים, אפשר לקרוא לזה, מחנה זמני שהקצתה להם עיריית דימונה. חלק גדול מאנשי הקהילה בעצם מפוזרים בדירות בעיר, ועלה הכרח מאוד משמעותי בעצם להקים כפר חדש לקהילה הזאת, צורך מאוד מאוד חשוב של הקהילה, גם כדי לענות על הצרכים שלהם, על הגידול הטבעי שלהם, וגם כדי לענות על הצרכים הקהילתיים שלהם והחיים שלהם כקהילה. הם למעשה חיים כקיבוץ עירוני. פה בתמונה אפשר לראות את בן עמי, מייסד הקהילה, זיכרונו לברכה, שעל שמו עיקרי הכפר. והיה לי חשוב להראות את הקולאז' הזה, באמת כדי להבין שזאת קהילה יצרנית, זאת קהילה שחיה חיים אקולוגיים בהגדרה, חיים טבעוניים, הם מגדלים לעצמם את הירקות, הם מבשלים לעצמם אוכל בתנורים סולאריים שהם פיתחו בעצמם. ממש קהילה מאוד יצרנית, מייצרים גלידה טבעונית מסויה, מזון מסויה, יש להם מפעל, מי שמכיר, טבע דלי. מי שקונה בין טבע בטח מכיר את זה. והשכונה הייתה צריכה לתת מענה בעצם לצרכים האלה, מעבר למגבלות, לענות גם על המגבלות הטבעיות והתכנוניות כמובן שקיימות. השכונה בעצם שאנחנו היום מתעסקים בה היא שלב א' מתוך 292 יחידות דיור, שהן 61 יחידות הדיור שאתם רואים פה באדום. נמצאים בתוך מסגרת טבעית שתוכננה בעצם על ידי משרד השיכון, ביוזמת משרד השיכון ובשיתוף עם הקהילה, שזה מאוד חשוב. וזו נקודה מאוד חשובה, שהתכנון האדריכלי, במיוחד התכנון הירוק, מאוד מאוד חשוב שיתחיל כבר משלב הטבע. כשמגיעים לתוכנית טבעית שלא התייחסה לדברים מלכתחילה, מאוד מאוד קשה אחר כך לעשות את ההתאמה. לשמחתנו פה גם הבינוי, גם הכוונת המבנים, באופן כללי התייחסה די טוב לכיווני אוויר ולנושא הזה ולצרכים של הקהילה. אפשר לראות גם שהמבנה של השכונה בנוי משני מוקדים קהילתיים, עם המבנים שישרתו את הקהילה בעתיד, וביניהם בעצם שלב א' פרוס היום על הסדרה המקשרת, ככה אנחנו קוראים לזה, בין המוקדים האלה. זה קצת בהגדלה, אנחנו קצת שינינו את הבינוי של הטאב, ובכל זאת התאמנו אותו לצרכים שלנו, של הקהילה. מה שחשוב זה הפארק הזה שצמוד לשכונה, שבעצם, אני עוד מעט אזכיר אותו שוב, אבל הכוונה של הקהילה היא גם להשתמש בפארק שהוא שטח ציבורי, במין ערבות הדדית עם העיר, שהקהילה תתחזק את הפארק, והקהילה תרוויח מהפארק לצורך גינון חקלאות עירונית למעשה בשטח של הפארק הזה. אז ככה כמה בקצרה, בזמן הקצר, כמה עקרונות שמלווים אותנו בתכנון השכונה. אחד כמובן, הבסיס זה העמדת המבנים והפתחים. אני עוד מעט גם אתעכב קצת על כל נקודה. התייחסות לחימום פסיבי בחורף, בכל זאת דימונה כ-600 מטר מעל פני הים, קר בחורף, צריך לדאוג לנושא הזה. הצללות כמובן, מערכת קירות, שיטת בנייה מיוחדת שנמצאה על ידי הקהילה בעצם לצורך הבנייה של השכונה, וכמובן חום הבנייה ברי קיימה, שימוש באנרגיות מתחדשות וכולי, וגינון משולב בתוך הבנייה. אז עמידת המבנים כמובן, אפשר לראות שבשלב א' דווקא היינו צריכים לאתגר אותנו קצת העמדה של המבנים דווקא בשלב א', בניגוד ליתר השכונה שבה המבנים עומדים צפון דרום מאוד יפה, דווקא בחלק הזה המבנים עומדים בערך ב-40 מעלות לכיוון דרום. אז היינו צריכים להתייחס לנושא הזה גם מבחינת ההצללות על הפתחים, והצללות קלות שישובו בתוך המבנים ויותאמו לכיווני השמש. כמובן
בחתך ובריווח של המבנים, היה לנו חשוב לדאוג שהשמש תגיע לחזיתות הדרומיות של כל המבנים, ולא לא תהיה הצלה הדדית של מבנים אחד על השני. ולכן למעשה ביחס לבינוי של התמ"א, אנחנו קצת ריווחנו בין הבניינים והתפרסנו יותר לרוחב. צמצמנו את כמות המבנים לאורך, זה אמור להיות 5 מבנים, פה קוטג'ים, ולמעשה אנחנו עשינו את זה ב4, כשעלינו לגובה ובחלק המבנים פיתחנו דגם של גן וגג, כדי בעצם לתת מענה לצרכים, ואפילו הצלחנו להכניס בחלק מן המגרשים יותר יחידות באמצעות תקנת שבס ממה שניתן היה לפי התמ"א. שוב, כדי לתת מענה לצרכים של הקהילה, שגדלה די מהר. מה שחשוב עוד לי להגיד, שגם בתכנון של המגרש הטיפוסי, היה לנו חשוב לתת דגש על תכנון קהילתי, מוכוון קהילה, זאת אומרת, גם בתוך המבנה של המגרש, לתת מקום לאזורי מפגש קהילתיים, גם זה חלק מאוד מהותי בתפיסה של בנייה ירוקה. ככה, על הטיפוסים, בגדול פיתחנו שני טיפוסים עיקריים, טיפוס של קוטג' בעצם טורי, וטיפוס של גן-גן, שהוא גם בטור. דיברתי על ההצללות, היה לנו חשוב להתייחס להצללות שניתנו מענה בעצם לזוויות לכיוון דרום, ניתנו הצללה בעיקר מכיוון מערב בחזית הדרומית. כמובן, לתת מספיק שטחות של גגות, שטחים של גגות כדי לנצל אותם גם לייצור אנרגיה סולארית, שפה זה יהיה באיזשהו מודל כלכלי מעניין שלא נספיק להתעכב עליו, אבל זה גם חשוב, האופן איך מממשים את זה מבחינה מימונית. אפשרות לתוספת של חממות בחורף בצד הדרומי של הבניינים, חממות בעצם לחימום פסיבי בחורף, שניתן לפתוח אותם בקיץ ומתפקדות כמרפסות מוצללות. אפשרות כמובן, התכנון כולו בנוי על בסיס מודל של בית צומח, מאחר ולא כל המשפחות יכולות לעמוד בשלב א' בבית שהוא בגודל המלא, הבתים יהיו צומחים, חלקם יבנו אפילו בקומה אחת ויצמחו בעתיד, או יתווספו להם חדרים, ולכן גם המרפסות הגדולות, כדי לאפשר בעצם התרחבות עתידית, וגם ראיתם בהתחלה את התמונה של התנור הסולרי לשימושים של הקהילה, למשל, כגון זה. הדגם השני הוא דגם של גן גג שפיתחנו איתם ביחד. שוב, הכל מאוד קהילתי, גם פה הכניסה משותפת למבנים, אפשרות לחממות שדיברתי עליהן, אנרגיה סולארית, ניצול באמת של כל שטח, גם הרצועות הירוקות הקטנות, ניסינו למקסם אותן ככל הניתן, כדי לאפשר בעצם את השימוש לחקלאות אורגנית, ממש גידולים, חקלאות עירונית בתוך בין המבנים, כמו שהיום הם מנצלים את המעט שיש להם, וגם בפארק, כמו שהזכרתי בהתחלה, הפארק הצמוד. פה אנחנו רואים איך נראה באיזומטרי, ככה מגרש טיפוסי, במבט פרספקטיבי, עם הרצועות הירוקות שנשינו למקסם. שוב, היה הקפדה על החתך שהשמש תגיע בעצם גם לכל החזיתות הדרומיות, הצללות, אפשרות לחממות. אני רץ ככה על התמונות, להתרשם ממש מטעימה. דיברתי על אזורי המפגש, זאת אומרת, החלל המרכזי, לכל מגרש יש מין כיכר קטנה פנימית כזאת שבה אנשים יכולים להיפגש. ובמש במילה על שיטת הבנייה, שפה זה נקודה מאוד מאוד חשובה. שיטת הבנייה שנבחרה על ידי הקהילה נקראת ולוקס. זו שיטה שבעצם נהגתה בצ'כיה ואוסטריה. הקהילה כבר שלחה צוותים מטעם הקהילה לעבור הכשרה בבנייה של הבתים בשיטה הזאת. וממש במילה, בגדול השיטה מבוססת על לוחות מודולריים, מין סנדוויץ' של קיר, קצת דומה למה שחבר פה הציג, אבל בצורה קצת אחרת. כשהבידוד הוא חיצוני, בידוד של קלקר 5 או 8 סנטימטר במקרה שלנו, השלד הוא בטון, קיר נושא, עם עמודים בעצם לפי מה שמהנדס יכול פה להגדיר בצורה מאוד מאוד גמישה בתוך שלד הבטון. ומצד הפנימי עוד לוח בעצם של המערכת, שהיא גם בעלת תכונות, אתם יכולים לקרוא, אקוסטיות. בעצם אנחנו מקבלים קיר ברמת בידוד מאוד מאוד גבוהה, של 2.9, מסה טרמית גבוהה בצד הפנימי של הקיר, עמידות לאש, מזיקים, כל הדברים האלה. ובעיקר היה לנו חשוב שהשיטה הזאת מאפשרת לקהילה, תוך כדי הפרויקט, לייצר לעצמה בעצם ענף יצרני חדש, פשוט ממש תוך כדי בניית הכפר, הולכים להפוך את עצמם לחברה שתבנה בשיטה הזאת ותוכל להציע את השירות הזה בעצם גם בעתיד לגורמים חיצוניים. אז ככה חלק מהעקרונות זה לתפוס כמה ציפורים במכה. זה ככה דוגמאות מבנייה בארץ בשיטה, אני ממש מסיים. הבידוד על הגגות מאוד חשוב כמובן.
וזהו. תודה רבה.